סוגיית מבקשי המקלט מאפריקה כבר זמן רב אינה נחלתו הבלעדית של משרד הפנים. לצד המאמצים לגרש עשרות אלפי פליטים, מסתמנת בעיה אמיתית שנמצאת מזה שנים בפתחו של משרד הבריאות בישראל. בשל אי הפעלת תוכנית חיסונים מסודרת בארצות המוצא של המסתננים, קיימת בקרבם נשאות גבוהה למספר מחלות זיהומיות שאינן שכיחות בעולם המערבי. דבר זה מעמיד בסכנת הדבקה אוכלוסייה ישראלית שלא התחסנה. את המצב הזה מבינים היטב בבית החולים איכילוב. גילוי שחפת וחצבת על ידי הפליטים באחרונה הביאו להנחיות מחמירות על בידוד מוחלט של הפליטים, עד כדי אפליה ברורה. משרד הבריאות אמנם מהר לרכך את ההנחיות חיה פוגנית, אבל מנגד לא נותן פתרון אמיתי. יש פה כל כך הרבה אנשים, מסכות, זה מלחיץ אותי. בגלל מה? אריתראים. שמה? שיש להם מחלות. זה רק הם שמים? אנחנו גם צריכים לשים? בוואקום הזה שנוצר מתוך חוסר אחריות של המדינה לאותם בעלי מודעות נמוכה ואמצעים מועטים, נכנסת מרפאת הפליטים שנכנחה בשנת 2008 בלב ליבה של בירת הפליטים כיום. עם מעט סיוע, הרבה רצון טוב וכמה מחיצות גבס, מעניקה עולם ומלואו למי שחוק ביטוח בריאות ממלכתי לא חל עליו. זה די שונה ממרפאה רגילה. מרפאה רגילה זה מגיעים בדרך כלל ישראלים שהם די מודעים למצב הבריאותי שלהם ומה עושים ומה המשך טיפול. פה אנחנו מתמודדים עם אוכלוסייה מאוד מאוד שונה. זה סוג של אפריקה כאן. למרות שאינם מבוטחים, בתי החולים מחויבים גם הם לטפל במסתננים במצבי חירום, וההוצאות מגיעות לעשרות מיליוני שקלים בשנה. מנתונים שנמסרו בעבר בכנסת עולה כי משרד הבריאות מממן טיפול רפואי לפליטים בהיקף של 8 מיליון שקלים בשנה, כשהבעיה נמצאת מזמן על השולחן ורק הולכת וגדלה, נוכח התעלמות הממשלה ממנה. מרבית המטופלים עובדים בעבודות כפיים, מגיעים לפה עם כאבי גב ושברים, פה עושים להם טיפולים גם אישיים, גם קבוצתיים, והרואים, פשוט מהרגע שפתחנו את הרופאים המומחים, את התהליך הבריאותי הנכון שפשוט קורה להם, ממצב שמטופל מגיע שהוא דובר רק טיגרינית עם כאבי גב או שברי מאמץ, עד למצב של אחרי חצי שנה שהוא דובר אנגלית והוא מאוד מעורב בטיפול והוא זוכר מה קרה. למרות המענה, זו עדיין נראית כמו תשובה רפה לבעיה חמורה. כאן מחכים להם עשרות מתנדבים, אחיות, רופא משפחה ומומחים, הפוקדים את המרפאה כפעמיים בחודש ומוצאים עצמם לא אחת קורסים. בעוד שאין איש שמקצה את מלוא המשאבים, ההנחיות ואפילו לא את האמצעים הבסיסיים. I have a meeting tonight with one of them who's going to help us implement an SMS-based system for this electronic health record system so that patients automatically get an SMS reminder before their appointment. They can make appointments theoretically by SMS. ארי למעשה אחראית על הגיוס של הרופאים ועבודה השוטפת. משרד הבריאות אחראי על כל התשלומים השוטפים והייעוץ הרפואי. אין פה יותר מדי תקציב, בגלל זה כולם מושש על תרומות ומתנדבים, וזה מה שעושה אותה מאוד מאוד שונה, כי בדרך כלל קופות חולים, בתי חולים יש להם פה תקציב, יש להם תקציבים די גבוהים, פה זה מתנדבים ותרומות. פרגן? Yeah. אוקיי. No, פרגן, I need for injection. Injection? Yeah. אוקיי. Come, you need to call and put your name in the list. No. What? אז כמה טריות לא? ובמקום היחידי שנאלץ להתמודד, היכן שאחרים הרימו ידיים, מדבקים על דלתו של סגן שר הבריאות ומבקשים שינחיל סוף סוף חוק מסודר, גם עבור הפליטים. מנגד טוענים במשרד הבריאות שמוציאים מכיסם כ-50 מיליון שקלים בשנה לטיפול באותם הפליטים, על חשבון החלשים בחברה, ומגלגלים את האחריות, איך לא, למשרד האוצר. כך בין מאבקי כוח, אגו ותקציב, מישהו ממשיך לשאת בעול, שנקרא בריאות הפליטים בישראל, או אם תרצו בריאותם של האזרחים במדינת ישראל, כולם.